שלום, תודה שחזרתם אליי. הכרנו מטריצה מייצגת עבור אופרטור עם בסיס אחד, העתקה ליניארית מ-V ל-U עם בסיס B ובסיס S לכל אחד מהמרחבים. עכשיו, חוזרים חזרה לאופרטור, אבל הפעם ניקח שני בסיסים שונים של V. למה יהיה המקרה דומה? למקרה של האופרטור עם בסיס אחד, או למקרה של העתקה כללית עם שני בסיסים? בואו נצא לדרך ונגלה. אז תחילה, בואו נזכר מה שכבר ראינו. שלבי בניית מייצגת עבור אופרטור לינארי עם בסיס אחד. אז יש לנו t מ-v ל-v, יש לנו b בסיס אחד. שלבי הבנייה היו להפעיל t על אברי הבסיס, לכתוב את הקורדינטות לפי הבסיס b הנתון, ולבנות בשלב השלישי את המטריצה על ידי כתיבת הקורדינטות כעמודות המטריצה. והמטריצה יצאה מסדר n עלינו. איך זה היה נראה כשהיינו מביא ל-U במקרה הכללי של ההעתקה הלינארית? לקחנו שני בסיסים, B עבור המרחב V, S עבור המרחב U, ועשינו את אותם שלבים. כשבשלב 2 ההבדל הקטן, כותבים את הקואורדינטות לפי S ולא לפי B, כי B לא בסיס של U. אז הנה שלב ראשון, מפעילים T על אברי הבסיס, מקבלים תמונות, מחשבים את הקורדינטות לפי S, שזה בסיס של U, וכמובן את הקורדינטות שמים בעמודות מטריצה. והמטריצה שלנו היא M על N. M זה הבסיס, זה המימד של U, N זה המימד של V. עכשיו נשאלת השאלה, מה יקרה כשאנחנו רוצים להשתמש בשני בסיסים של V? אנחנו ניקח אופרטור לינארי T מ-V ל-V, ניקח בסיס אחד עבור V שהוא המקור, התחום, וניקח בסיס s עבור v שהוא בטווח. מה נקבל? בואו נראה. אז ניקח b בסיס של v, ניקח s בסיס של v, זה v1 עד VN, זה u1 עד un, שימו לב, מאחר וזה בסיס לאותו מרחב, בשניהם יש n איברים. ומה נעשה עכשיו? נפעיל את אותם שלבים בדיוק, אבל לפי בניית ההעתקה מ-V ל-U, כי כשנגיע שוב פעם ל-V, לא נשתמש עוד פעם בבסיס הזה, B, נשתמש בבסיס חדש. אז הנה, נפעיל T על אברי B ונקבל קבוצה פורסת לתמונה. המטריצה שעמודותיה שעמודותיהם וקטורי הקורדינטות לפי S של T1 ה-TVN, כלומר שעמודותיה הן t 1 לפי s, TVN לפי s, נקראת המטריצה המייצגת את t לפי הבסיסים b ו-s ומסמנים אותה t, סוגריים מרובעים, b, s. b בסיס של התחום, v, ו-s בסיס של הטווח, גם v. שימו לב שההגדרה והסימונים מזכירים את המקרה מ-v ל-u ולא מ-v ל-v. בואו נרשום רגע את השלבים. הנה, TV1 עד TVN, מקבלים את ה-Wים, כותבים את התמונות, ואת המקדמים רושמים בעמודות. אבל המקדמים חושבו הפעם לפי בסיס S אחר. השלבים, אותו דבר כל הזמן. הסימונים, יש לי פה שני בסיסים, B ו-S, לכן הסימון הזה מזכיר את המקרה מ-V ל-U. מצד שני, המטריצה יוצאת אין על n, כמו במקרה מ-v ל-v. נו, טוב, חלק מהדברים דומים לזה וחלק מהדברים דומים לזה, אבל השאלה היא התיאוריה. איך מתנהגת התיאוריה? שימו לב שבמקרה הזה, כאשר b ו-s זה אותו בסיס בדיוק, אז t b s זה בעצם t b b, ובמקום לכתוב t b b פשוט כותבים t b, ואז מקבלים את המטריצה שכבר הכרנו. עכשיו, בואו נבדוק מה קורה בדוגמאות כשאנחנו בונים מטריצה מייצגת עם שני בסיסים שונים. אז בואו ניקח משהו שכבר ראינו. היה לנו אופרטור t מ-r2x ל-r2x שמוגדר כך, זה ארוך, אני לא אקריא, t של a ועוד bx ועוד cx בריבוע שווה לנוסחה שכתובה פה. אני מזכירה לכם מה כבר ראינו. בנינו מטריצה מייצגת לפי בסיס סטנדרטי, 1x עד x בריבוע, וקיבלנו את המטריצה t לפי e שווה ל 255 525, 552. אחרי זה בנינו מייצגת לפי בסיס b, שהיה 1 ועוד x ועוד x בריבוע, 1 מינוס x, 1 מינוס x בריבוע. ולהפתעתנו, אגב, אם אתם זוכרים, קיבלנו מטריצה מאוד יפה, קיבלנו מטריצה אלכסונית, 12, 0, 0, -3 0, 3, 0, 0, 3. אלו היו התוצאות שקיבלנו. וראינו כמה תופעות מאוד מעניינות. שימו לב, אני מזכירה לכם, ראינו לשתי המטריצות בדיוק אותה יקבע ששווה ל-6. 2 ועוד 2 ועוד 2 זה שש, 12 פחות 3 פחות -3, 3 זה 6. ראינו גם שלשתי המטריצות אותה דטרמיננטה, הדטרמיננטה של המטריצה השנייה מאוד קל לחשב, זה 12 כפול מינוס שלוש כפול מינוס 3. הדטרמיננטה כאן, יש לזה גם נוסחה, למדנו אותה בזמנו, תעשו את החשבון, תקבלו לשתיהן אותה דטרמיננטה ששווה ל-108. ראינו גם שלשתיהן יש את אותה יקבע. סליחה, דרגה יקבע כבר אמרנו. את אותה דרגה, שלוש. שוב, כאן מאוד קל להבחין בזה. כאן אפשר לעשות חשבון. מצד שני, אם הדטרמיננטה היא 108, זה אומר שהמטריצה הפיכה, אז הדרגה היא שלוש. במקרה הספציפי הזה, אפשר להשתכנע שוב שהדרגה היא שלוש. רגע. ברור שהדרגה היא שלוש, הרי זה מייצג את אותה העתקה, ולכן חייב להיות אותה דרגה. במקרה, יצא גם שלוש, אבל זה שזו אותה דרגה, אין על זה ספק. הרי אנחנו מדברים על מטריצות מייצגות לאותה העתקה, והדרגה זה מימד התמונה. טוב, עכשיו בואו נעשה קצת סלט. נערבב בין הבסיסים. כלומר, נשמור על הבסיס E הסטנדרטי, נשמור על הבסיס B, שקיבלנו ורשמנו פה, ועכשיו נבנה מטריצות מייצגות מ-T-E-B ו-T-B-E. נערבב את הבסיסים, נראה מה יוצא. אז הנה המקרה הראשון, זאת הייתה הנוסחה, אלה הבסיסים, בהעתקה הראשונה אנחנו בונים T-B-E. זכרו, T-B-E פירושו, מפעילים T על B וכותבים את התמונות באמצעות E. זה לתחום וזה לטווח. במקרה הטווח זה לתחום, ולכן הבסיס הוא של אותו מרחב. אבל אנחנו מסתכלים על זה מביא ל-U, מפעילים על הבסיס של התחום וכותבים באמצעות הבסיס של הטווח. אז בואו נעשה את החשבון. T של 1 ועוד X ועוד X בריבוע, זה האיבר הראשון ב-B, שווה ל-12 ועוד 12 X ועוד 12 X בריבוע, ואת זה אנחנו נכתוב הפעם באמצעות הבסיס הסטנדרטי, ונקבל 12 כפול 1 ועוד 12 כפול השני ועוד 12 כפול השלישי. בואו נעשה את השבע בתור, t של 1 מינוס x שווה למינוס 3 ועוד 3x. את החשבון הזה כבר ביצענו בזמנו, הוא לא משתנה. איפה זה משתנה? שעכשיו את מינוס 3 ועוד 3x אנחנו לא נכתוב עם הבסיס b, אנחנו נכתוב עם הבסיס e. ואיך כותבים את זה? נו, זה קל. זה מינוס 3 הראשון ועוד 3 השני ועוד 0 השלישי. והאחרון t של 1 מינוס x בריבוע שווה למינוס 3 ועוד 3x בריבוע ושוב נכתוב לפי סטנדרטי ונקבל מינוס 3 כפול הראשון ועוד 0 השני ועוד 3 כפול השלישי. אז מה יוצאת המטריצה t b e? t b e יוצאת העמודה הראשונה 12, 12, 12, 12 העמודה השנייה מינוס 3, 3, 0, והעמודה השלישית מינוס 3, 0, 3. שימו לב כשאנחנו כותבים צירופים ליניאריים באמצעות הבסיס הסטנדרטי, כלומר כשלמעלה יש לנו E, החשבון הוא קל, כמו שהיה בעבר, גם עכשיו. ובשלב הזה אנחנו נערבב הפוך, כלומר נבנה את המטריצה T-E-B. נפעיל T על הסטנדרטי, ואת התוצאות נצטרך לכתוב באמצעות בסיס B לא סטנדרטי. בואו נכתוב. אז הנה. t של 1, t של x, t של x בריבוע, את כל זה כבר עשינו, אלה התמונות שקיבלנו. עכשיו אנחנו צריכים לכתוב צירופים לינאריים באמצעות בסיס לא סטנדרטי. זה גם לא המשנה לסטנדרטי, שימו לב, יש לי את אחד גם פה וגם פה וגם פה. יש לי את x בראשון ובשני, יש לי את x בריבוע בראשון ובשלישי, זה קצת קשה לתקן. ולכן אין לנו ברירה, צריך לפתור את המשוואות האלה. לחפש את אלפא, בטא וגמא עבור התמונה הראשונה, אלפא, בטא, גמא עבור התמונה השנייה, ואלפא, בטא, גמא עבור התמונה השלישית. את החשבונות הפעם לא עשיתי בעל פה, עשיתי חשבונות, והנה מה יצא. 4 כפול הראשון, מינוס אחד השני, מינוס אחד השלישי. 4 הראשון, פעמיים השני, מינוס אחד השלישי, ו-4 הראשון, מינוס אחד השני, ועוד פעמיים השלישי. זה מה שמקבלים. ולכן, מה תהיה המטריצה המייצגת? היא תהיה 4-1-1 עבור העמודה הראשונה, 4-2-1 עבור העמודה השנייה, ו-4-1-2 עבור העמודה השלישית. קיבלנו את המטריצה הזו. כאשר כותבים צירופים ליניאריים באמצעות בסיס שהוא לא סטנדרטי, החשבון כבר פחות פשוט, דורש פתרון של מערכת משוואות. קלה יותר, קשה יותר, אבל צריך לפתור מערכת משמעות. ועכשיו בואו נסתכל על דבר נוסף שקרה כאן. הנה שני הבסיסים שלנו, והנה שתי המטריצות המייצגות שבנינו. לפי הבסיס B, E, E ו-B. ובואו נזכר בתכונות המשותפות שהיו לנו קודם. האם זה קורה גם כאן? מסתבר שכבר לא. התכונות היפות שהיו קודם משותפות לשתי המטריצות, במקרה הזה זה כבר לא קורה, שימו לב. היקבע של המטריצה הראשונה, 12 ועוד 3 ועוד 3, 18. לא שווה ליקבע של המטריצה השנייה, 4, 2, 2, שזה שווה ל-8. וגם לא שווה ליקבע של המטריצות הקודמות שראינו, שהיה 6 של t לפי b או t לפי e, שתיהן היו זהות ושתיהן היו 6. כאן, כל אחד משהו אחר. אותו דבר לגבי הדטרמיננטה, תבדקו, הדטרמיננטה של הראשונה, 324, הדטרמיננטה של השנייה, 36, הדטרמיננטה של Tb ו-te בכלל יצא 108. הדברים האלה לא נשמרים, אבל באופן מאוד לא מפתיע, תבדקו שהדרגה נשמרת, הדרגה של Tb ושל Te ו tbe ו-teb, לכולן אותה הדרגה ששווה. למימד התמונה. נכון מאוד, הדרגות שוות בגלל שהדרגה זה מימד התמונה. כל הזמן עבדנו עם אותה העתקה, מימד התמונה לא משתנה אם אנחנו משנים את הבסיסים. ולכן בהחלט, בגלל שהדרגה שווה למימד התמונה, לכל המטריצות המייצגות באשר הן, תמיד יהיה את אותה הדרגה. אבל הדברים האחרים לא נשמרו כאן, ולכן אנחנו נראה בהמשך כשנפתח את התיאוריה, שעבור אופרטור עם שני בסיסים שונים, התיאוריה שנלמד על אופרטורים תוך שימוש עם בסיס אחד, לא עובדת עבור העתקות שהן אופרטור והבסיסים לא אותו בסיס. מה שיהיה נכון לאופרטור עם בסיסים E ו-B, לא בהכרח נכון, מה שנכון, סליחה, הפוך, לאופרטור עם אותו בסיס B, לא יהיה נכון לאופרטור כשבונים מייצגת עם שני בסיסים שונים. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא.